קודם כל, מדינת ישראל, מה היא בשבילך? הבית שלי, הקיום שלי, החיים שלי, והגאווה שלי כמובן, מדינה צעירה שמסרה הרבה דברים לעולם, צעירה מלאת חיים, מלאת גאווה, והקיום שלי, לא דו-קיום, כי דו-קיום זה שתיים, קיום זה אחד, הקיום שלי פה. אני רוצה פשוט למסור לכל העולם שהמדינה לא מדינת אפרטהייד כמו שאתם חושבים. אנחנו הערבים היחידים בכל העולם שחיים במדינה דמוקרטית. אפילו יש ח"כים ערבים שנמצאים בכנסת שמסיתים את המגזר בשם הדמוקרטיה. אנחנו הערבים היחידים בעולם שנמצאים תחת מדינה דמוקרטית. המדינה 70 שנה ומסרה הרבה דברים לעולם, טכנולוגיה, הייטק, רפואה מתקדמת. אני גאה להיות חלק מהמדינה הזאת תחת שלטון העם היהודי. פשוט יש הרבה אנשים בעולם שלא יודעים שיש 2 מיליון ערבים פה, נהנים, מבלים, לומדים, משכילים, ויש להם גם השפעה יותר מראש הממשלה, ויש להם תפקידים מאוד בכירים. המטרה שלי מאוד ברורה, למסור מסר חשוב מאוד לכל העולם, שהעם היהודי התעללו בו. לא רק בזמן השואה, עוד לפני, בזמן פרעה, כפו עליו דתות בספרד, משך כל ההיסטוריה, כפו עליו דתות, התעללו בו. שרד, חיזק את עצמו יותר. 5 מיליון בן אדם התאחדו, הקימו מדינה משלהם, ותראו המדינה לאן הגיעה. תראו מה היא מסרה לדברים, לאנישות, כדי למסור מסר חשוב מאוד לעולם, שהעם היהודי עבר כאב, עבר סבל. יש לו זכות להיות פה על רקע היסטורי ורקע דתי. העם היהודי יש לו זכות להיות פה על רקע היסטורי ורקע דתי. ומי שלא מכיר בהיסטוריה של העם שלו, ומי שלא מכיר מה שעבר העם שלו ויש לו זכות להיות פה על רקע דתי ורקע היסטורי כמו השמאל, אז אני אומר להם, אתם דמגוגים, אתם כובשים, אני לא רוצה לראות אתכם פה, אין מה לדבר אתכם. זה ההבדל בין הימין לבין השמאל. הימין שם הכל על השולחן, השמאל, ומושפעים במצב הפוליטי והביטחוני, ולמרות יש המון ביקורת, השמאל במדינת ישראל לא מכיר בהיסטוריה, מסתכל על הערבים כחיית מחמד. אני חושב שהמגזר הערבי יכול להשתלב עם הימין במפה הפוליטית מאשר השמאל, כי יש משהו משותף בינם לבין הימין, קווי דומי, שפה משותפת, גם הם לפעמים משוגעים כזה, יש אלימות, כאילו הימנים קצת, כאילו, לא, לא אלימים, שהם מדברים בגישה אגרסיבית. טמפרמנטי. הם גדלו. אתה מתחיל, תחכה אחרי התוכנית. לא משנה. תחכה. בקיצר, שאני יושב עם ימנים במפה פוליטית, קוראים לי אחי, שמאלנים אומרים לי, אתה נחות, אתה מושפל, אתה זה. אני מתקשר לשר ביטחון פנים, גלעד ארדן, מתקשר אליו. הוא לא ענה לי, שלחתי לו הודעה בוואטסאפ. אמרתי לו, כבוד השר, נמאס לי. בלי להגיד לו שלום, נמאס לי. אחרי חצי שעה, מתקשרים אליי, מה הלשכה שלו? אם נעשה לך עוול, אנחנו נבדוק ואנחנו נטפל את זה. שר במדינת ישראל, אם היה שמאלני, לא היה דואג לי, היה גורם לי להיות מושפל ונחות. הרשימה המשותפת כמו השמאלנים, הם רוצים לראות הערבי, האזרח הערבי, מקופח, מושפל, נחות, בשביל שידבר איתם וירצה את העזרה שלהם. אני רוצה להגיד נקודה מאוד חשובה. אני לא מחובר למדינת ישראל כמו שאני מחובר לעם היהודי. העם היהודי חיבק אותי מהילדות, למדתי עם יהודים, גדלתי עם יהודים. אני אישית, המדינה מסוגל לתרום לה עד טיפת הדם האחרונה שלי. אני כערבי מוסלמי, מאבו גוש. אז את זה לא שומעים בתקשורת השמאלנית, אגב. כי לצערי הרב, רוב השמאל במדינת ישראל רוצים לראות ערבי נחות, מושפל, חתול שצריך ללטף אותו, וצמח זר ושתיל זר.